Hey, Mike. Oh. Sam. רבי ישראל המנוחות גבעת שאול שרבי ישראל דבר ישראל Gracias.
שאנחנו נראים להיות ימרו שאומרים, אז מוכרו יש
גם בשביל ללמד אותנו בראשי, אבל זה איזה סוג של עבירה שאנחנו לא מקבלים בפשיטות את הדיבור הראשון של הצדיק. הסברתי לו את העניין הזה ש... תתפלל, תתפלל הרבה. שמתי שסבא אמר, הוא אמר, התלהב אותנו מאוד, היינו בבית במבשר ציון, זה מההתחלה, ואמרתי לו ש... אז אמרתי לו, זה היה בשנת 91, כאילו מבשר ציון, זה היה שנה אחרונה, אז עוד שנים הרבה וזה, אז שהוא אמר לי, אני כלום? לא, זהו. לא, היה לי משהו נפלא. ואל אני הכל. לא, לא, אבל היה לי משהו נפלא. בשבת, ניר, כן. עכשיו, עכשיו? אחר כך. אני אז פתאום אני נבל מזה, שהוא איך שהוא אומר כלום, היה איזה חמר. סבא ישראל, ננח נחמן נחמן מאומן. את הצעקה של סבא, שהוא לא... מקו לקו. מאומן לירושלים. צדיק וצדיק י"ק, המלאך של ראש השנה. שבשביל לקבל את התשובה, זה בעוד ספר, אתה יודע, רבי אומר, יש עבירות, אז הוא עושה לעוד ספר, בלי עבירות, לא היה הטבעיים ודברים כאלה. אבל כלום הייתי צריך לקבל את זה. זה הכי גדול, אתה מבין? אבל בנפילה שלי, פתאום אתה שואל עוד שאלה, אז פתאום אתה רוצה לקבל, אני כלום בעניין. אבל באמת, זה עניין שפתאום אני בא אחורה יותר. הניקום זה העניין, אתה רואה, כאילו, ומה אני אומר, זה העניין. אחר כך יש דברים וצריך לפרט וזה, אבל... חיים בפשיטות. עולה בתוכו הכול. כן, זהו, זה משהו חזר מאוד, היה לי את הרב שבת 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 שבת. Yeah.
Amen.